אחד ההכנות הגדולות ביותר שאנחנו יכולים לעשות לקראת ראש השנה, יום הכיפורים וכל יום טוב, בפרט בראש השנה וערב יום הכיפורים, זה שאנחנו זוכים לטבול לכבוד החג, ולפני התבילה או אחרי התבילה להגיד תיקון הכללי. ואפשר להגיד בערב ראש השנה ובערב יום כיפור כמה וכמה פעמים את התיקון הכללי. כי רבנו גילה שהתיקון הכללי הוא פודה את האדם. יש כוח רוחני מיוחד בתיקון הכללי, ובפרט אם אדם זוכה להגיד את זה בזמנים האלה, שזה זמנים מיוחדים ומסוגלים מאוד לקבלת התפילות, ערב ראש השנה וערב יום כיפור, על ידי שאדם מרבה באמירת התיקון הכללי, לתת פרוטה לצדקה ולעשות וידוי דברים, מסוגל מאוד לפדות את האדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.